בסרטון הקצר הזה אני רוצה לעשות סקירה על תוכנית הלימודים של פיתוח תוכנה בגרילה שכוללת 45 מפגשים עמוסים בתוכן שנבנו על בסיס ניסיון ארוך שנים של עבודה במקצוע, של הוראת המקצוע. מדובר בקורס full stack, כלומר קורס שכולל גם תחומים בפיתוח צד לקוח, זאת אומרת פיתוח ממשקים ויזואליים של משתמשים וגם פיתוח שרתים. הקורס הזה כולל הרבה מאוד אלמנטים, הוא מתמקד בסטאק, בקבוצה מסוימת. של כלים לפיתוח תוכנה שנקראת מרנדסטאק שכוללת מושגים כמו Node.js, React, MongoDB, דברים שאם כבר יצא לכם קצת לנבור באינטרנט ולחפש על כל מיני תחומים כאלה ואחרים שנדרשים בשוק, אין לי ספק שכבר נפגשתם עם השמות הללו. אז מה שאני מציע שנגלוש ישר לתוך התוכנית ונעבור עליה. נראה ממה עשוי הסילבוס, מהי תוכנית הלימודים, מהו סדר הדברים, כדי שתוכלו לקבל מושג יותר ברור מה כולל הקורס ומה הוא יכול לתת לכם. אז הקורס מתחיל דבר ראשון מכותרת שנקראת מעיצוב לקוד. תכלס מדובר על שיעורים שבהם אנחנו נלמד שתי שפות, שפות שהן לא שפות פיתוח אלא שפות declaration language, שפות, הצ שפות של הצהרה. שמיד אני אסביר מה הכוונה, שהם HTML ו-CSS. במודו אמרתי שהשפות האלה הן לא שפות פיתוח, כי למעשה HTML ו-CSS אלו שפות שמגדירות לדפדפן, שפה לדוגמה יש כותרת, פה יש תמונה. כתב הזה אמור להיות אדום וכן הלאה. זאת אומרת, זה שפות שמגדירות מבחינה ויזואלית מה אמור להיות לי בדף ואיך הוא אמור להיראות. בדרך כלל שמפתח פרונטנד, מפתח ממשקים, משת, ממשקי משתמש, אה, מתחיל לעבוד, הוא בדרך כלל עובד עם איזשהו עיצוב של מעצב או מעצבת. שסיפקו לו איך תיראה האפליקציה, איך ייראה האתר, ולכן אנחנו קוראים לזה מעיצוב לקוד, זאת אומרת אנחנו נלמד איך לקבל עיצוב, לדוגמה מפיגמה, תוכנה כמו פיגמה, כמו XD, פוטושופ וכן הלאה, ולהמיר אותם לשפה של html ו-CSS, וככה להפיח בהם חיות מסוימת שיהיה אפשר להתייחס אליה כתוכנה כבר, ולא כאלה שירות ציור. בנוסף, אנחנו גם נלמד sas, כמו שאתם רואים כאן, sas הוא למעשה... Pre-Compile ל-CSS. מה זה Pre-Compile ל-CSS? במקום לכתוב CSS רגיל, יש אפשרות לכתוב SAX שהופך לאחר מכן ל-CSS שהדפדפן יכול לקרוא. SAX היא שפה שמייצרת לנו CSS ויותר נוחה לשימוש כי יש בה כל מיני אספקטים פיתוחיים כמו משפטי תנאי ולולאות וכל מיני דברים כאלה. שלא קיימים ב-CSS, אז זו שפה שמייצרת לנו CSS. אחרי שעברנו את השלב הזה, שהוא שלב מאוד בסיסי וחשוב, אנחנו עוברים לנושא שנקרא פיתוח צד לקוח. זה כבר לא שפת דקלוריישן, הצהרות כמו HTML ו-CSS, אלא זה ממש תסריט של קוד, או סקריפט באנגלית, שבהם אנחנו ממש מתכנתים תוכנה, אלא מה? שהיא רצה בצד לקוח. כלומר, היא רצה על הדפדפן. או באפליקציה. והשפה היא היא JavaScript. JavaScript זה עולם ענק, ולכן אנחנו מחלקים את המודולים של JavaScript לכמה חלקים. יש את הבסיס של JavaScript, שזה כל הדברים הבסיסיים, משפטי תנאי ולופים, כמו שהזכרתי מקודם, מש, משתנים, פונקציות, אובייקטים ועוד הרבה מאוד נקודות חשובות. וכן נושא שנקרא אג'אקס. אג'אקס זה כינוי לכל הנושא שקושר את הפרונט-אנד לבק-אנד. זה אותו שרת שהוא מחזיק את המידע ואני רוצה לדלות ממנו מידע או לשמור אליו מידע. והכלי הזה, המתודולוגיה הזאת, נקראת אג'אקס. זאת אומרת שאני עכשיו גולש באיזושהי אפליקציה ואני רוצה לקבל מידע, אני לא צריך להתחיל את האפליקציה מחדש עם המידע ה... המבוקש, אלא תוך כדי שהאפליקציה רצה, היא פונה לשרת, מבקשת את המידע ומרנדרת את המידע הזה למסך. מה הכוונה מרנדרת? יוצרת אותו. אם לדוגמה אני רוצה להציג רשימה של מטלות, יש לי אפליקציה שמציגה רשימה של מטלות או אפליקציה שמציגה רשימה של פוסטים, אני מקבל מידע מהשרת ואני הופך את המידע הזה לקופסאות כאלה, לריבועים כאלה שמציגים לי את הפוסט או את המשימות או כל דבר שאני ארצה להציג על המסך. לאחר מכן, לפני שאנחנו נמשיך הלאה לנושאים מתקדמים יותר, אנחנו צריכים לעשות איזושהי אתנחתא ולצבור לנו כלים שיעזרו לנו לפתח נכון. לדוגמה, אנחנו נלמד איך לנצל את עורך הקוד שלנו שאנחנו נעבוד איתו בצורה אופטימלית כדי שהפיתוח שלנו יהיה מהיר יותר, אוקיי? Okay? VS Code שאנחנו רואים כאן זה למעשה עורך הקוד שאיתו אנחנו נעבוד זו אותה תוכנה שאליה אנחנו כותבים קוד, שומרים וככה אנחנו מייצרים קבצים, קבצי תוכנה. אז אנחנו נלמד כל מיני פלאגינים, תוספים שאנחנו יכולים להתקין על התוכנה הזו והדבר הזה יסייע לנו לכתוב קוד נכון יותר, נקי יותר, מהיר יותר בנוסף, יש כלי בדפדפן עצמו שנקרא Developer Tools והוא במבט ראשון נראה טיפה מאיים, הוא כולל הרבה מאוד כלים ואנחנו נלמד איך להשתמש בכל הדברים הללו כדי שהפיתוח שלנו יהיה מדויק וקל יותר. כי למעשה ה-Developer Tools זה איזושהי תוכנה שרצה בתוך הדפדפן ואתם יכולים כבר להתחיל לחפש אותה אם לדוגמה אני ארצה להראות לכם פה על הדף הזה, אני עכשיו כרגע נמצא על הדפדפן אני ארצה לפתוח את ה-Developer Tools, אני אלך לתפריט, ואני אלך ל more Tools, ויש לי פה Developer Tools. זה למעשה יפתח את הדלת האחורית של הדפדפן. פה אני יכול לראות בעצם מה קורה בקוד של אותה תוכנה שבה אני צופה כרגע. כל הכלי הזה כולל הרבה מאוד כלים שנוגעים בכל מיני אספקטים באפליקציות שרצות בדפדפן. ואת כל הדברים האלה אנחנו נלמד בקורס כדי שהדבר הזה יסייע לנו להבין יותר טוב מה, מה אנחנו מפתחים. בנוסף יש לנו כלים כמו NPM, Webpack וגולת הכותרת גיט וגיטאפ, שזה למעשה כלי שכל מפתח חייב לדעת, לא משנה באיזה שפה. הוא עובד, לא משנה מה התפקיד שלו. גיט וגיטב זה אחד הנושאים המרכזיים ביותר שכל מפתח צריך לדעת. זה גם מה שמאפשר את ה-collaboration, את השיתוף פעולה בין, בין המתכנתים בחברה מסוימת. ללא זה, המתכנתים לא ידעו מה כל אחד עושה. גיט מרכז את כל הפיתוח שלנו במקום אחד. לאחר מכן, אנחנו נלמד Firebase. Firebase זה כלי שהוא בבעלות גוגל והוא למעשה נותן לנו אפשרות להשתמש בשרת כביכול מוכן לשימוש ואז אנחנו יכולים לקשר את האפליקציות פרונטנד שלנו לאיזה שהוא סוג של שרת ולבצע אותנטיקציה שזה זיהוי משתמשים, לאחסן קבצים, ליצור בסיסי נתונים ולשמור שם מידע והדבר הזה יאפשר לכם כמפטרי פרונטנד למרות שהקורס הוא קורס פול סטאק. שהוא כולל גם צד שרת וגם צד לקוח, אבל כבר כמפתחי פרונטנד, מפתחי צד לקוח, תוכלו ליצור אפליקציות ולשמור את המידע שלכם בענן, שנקרא Firebase, ולשמור שם קבצים, לבצע זיהוי משתמשים לאפליקציה שלכם, עוד בלי שיש לכם ידע כלשהו באיך לפתח שרת. והדבר הזה הוא, הוא נכס מאוד גדול לכל מפתח פרונטנד, כי זה מאפשר לכם... לייצר אפליקציה וגם להצמיד אותה לדאטאבייס ושרת מוכנים בלי לכתוב אותה. לאחר מכן אנחנו נלמד ספריות מתקדמות יותר של JavaScript שמבוססות על JavaScript כמו Rx.js שזה מעשה Reactive X של JavaScript זו ספרייה שמאפשרת להשתמש ב-Streams, ב-Observables, זה כל מיני נושאים ומושגים מאוד מתקדמים. שמפתח שמגיע למשרה כלשהי ומניח על השולחן קורות חיים וידע ב-RXJS הוא מתכנת שיש לו חד משמעית יכולות גבוהות משאר מתכנתים אחרים כי עקומת הלמידה של הנושא הזה היא יחסית קשה ואנחנו נפרק את זה בקורס לאט לאט ואתם תדעו להשתמש ב-RXJS בנוסף לזה אנחנו גם נלמד framework שנקרא view שהיא מאוד פופולרית ומאפשרת ליצור ממשקים בצורה יותר יעילה, יותר חכמה וגם יותר מהנה וכל הדבר הזה מבוסס על JavaScript. בואו נמשיך הלאה בתוכנית הלימודים שלנו ואנחנו מגיעים פה לנושא שנקרא React, React זה גם כמו Vue.js שראינו מקודם הוא פריימורק, uh, מסגרת תוכנה שמבוססת על ג'אווה סקריפט מה שמאפשר לכם לכתוב תוכנת פרונטנד חכמה יותר, מסודרת יותר ומהירה יותר. ריאקט זה אחד הכלים הכי חמים היום בשוק, מספר המשרות בריאקט הוא עצום גם בארץ, גם בחוץ לארץ, ואנחנו נפרק את הנושא הזה עם הרבה מאוד תשומת לב, כי זה אחד היהלומים שאיתם אתם צצו מהקורס, ו וזה שווה הרבה מאוד כסף. לאחר מכן, לפני שאנחנו נצלול ללימודי backend, אנחנו נעשה איזושהי אתנחתה להבין מה זה רשתות תקשורת, מה זה פרוטוקולים, כל מיני מושגים שהם... נחשבים יותר בקטע של מדעי המחשב, אבל הם ייתנו לנו תמונה ברורה והקדמה ומבוא לאיך עובד האינטרנט וככה נוכל להבין יותר טוב איך לכתוב את ה שלנו ואיך הוא עובד, את צד השרת. לאחר מכן אנחנו נעשה סדנת אקספרס, אקספרס זה פריימורק אה, שמבוסס על Node.js. במקום ללמוד את Node.js אנחנו נלמד תכלס את מה שצריך בתעשייה. למה? כי הקורס הזה הוא מאוד ממוקד. תעשייה מאוד ממוקד להתקבל למשרות, לספק את המוצרים שהחברות שמעסיקות אתכם רוצים. ובפועל Node.js זה שפה מאוד מאוד גדולה שלא צריך לדעת את כולה לעומק בשביל לפתח אפליקציות עד רבה. זה אפילו מאט את קצב הפיתוח ומתכנת Node שלא יודע אקספרס יכול לפגוע בביצועים. ולכן אנחנו צוללים ישירות לאקספרס, express express זה framework. של נוד, דבר שמאפשר לנו להקים שרתים ביתר קלות, ליצור ראוטרים. ראוטרים זה, זה חלוקה של השרת באופן כזה שאם לדוגמה אני מבקש את דף הבית, השרת ידע שהוא צריך להחזיר לי את דף הבית, אבל אם לדוגמה אני מבקש את דף About, About Us אז השרת ידע איזה דף html הוא אמור להחזיר לנו, הוא אמור להחזיר לנו את דף html של אבאוט אס, דף html אחר, זה בגדול מה שאקספרס בעיקר נותן לנו, אבל אקספרס זה תוכנה הרבה יותר רחבה מזה ואנחנו נלמד גם על ארכיטקטורת שרת שנקראת MVC שזה בעברית ראשי תיבות של מודל תצוגה ובקר וגם נלמד לעבוד עם קבצים בשרת, ליצור קבצים, למחוא קבצים, שהתוכנה בעצמה היא תעשה את זה ככל שצריך. לאחר מכן אנחנו צוללים לעולם הבסיסי נתונים, בסיסי נתונים זה עולם מאוד מאוד רחב שכולל הרבה מאוד אפשרויות, יש לנו שני סוגים של בסיסי נתונים או באנגלית דאטאבייס אחד נקרא sql והשני נקרא no sql או יותר בעברית זה בסיסי נתונים רלציוניים ובסיסי נתונים שאינם רלציוניים ואנחנו נלמד את שני הסוגים כך ש... לכל משרה שתגיעו אתם לא תתאפסו לא מוכנים אם המשרה שלכם דורשת לעבוד עם בסיסי נתונים סוג sql אתם תהיו מוכנים אם אתם צריכים לעבוד עם בסיסי נתונים מסוג NoSQL, גם שם אתם תהיו מוכנים אנחנו נעשה לימוד מעמיק מאוד על, על בסיס נתונים שנקרא mongoDB שהוא אחד מהבסיסי נתונים של ה nosql שהכי נפוצים בעולם כיום ובנוסף אנחנו נשתמש בתוכנה נוספת שנקראת מונגוס שנותנת לעבודה שלנו מול מונגו דיבי יכולות נוספות. זו הייתה סקירה קצרה על הסילבוס מבית גרילה. אתם מוזמנים לפנות, לשאול שאלות, להתייעץ. בגדול הקורס הזה מבוסס על החומרים החמים ביותר של הדרישות בשוק. זו הייתה, זו הייתה התוויית הדרך שלנו בבנייה של ה... של תוכנית הלימודים הזאת ואנחנו ממש נשמח לראות אתכם איתנו מתפתחים ומפתחים קריירה לאורך שנים בתחום הזה.